הפרויקט הזה קרם עור וגידים בצורה מאוד מהירה, בעיקר בזכות ביתר נורדיה שנרתמו. שיתוף הפעולה בין שלווה לביתר נורדיה ירושלים הוא למעשה התמצית של ביתר נורדיה ירושלים. כל המהות שלנו נולדה מתוך קבלה והכלה של האחר. דרך הכדורגל אנחנו מעצימים יותר מיומנויות חיים, כמו התארגנות, כמו שיח מסוים. התרה הגדולה זה באמת לתת את ההזדמנות השווה לכל הילדים. אופיר התחבר לילדים ולשלווה בצורה מדהימה. המסגרת הזו נותנת להם אמונה, נותנת להם את השלום. בסדר? הנה, אתה מקבל איזושהי טעימה קטנה לבאמת מה שאנחנו חווים פה במסגרת העבודה. הילדים האלה כן צריכים ביטחון, הילדים האלה כן צריכים אנשים שיאמינו בהם, שיתנו להם את היד הזו, כי הם פשוט מסוגלים. יש דברים שהם הרבה מעבר מבחינתנו, מבחינת הרמה המקצועית, זה הרמה האישית, ושהם יתפתחו ויהיו חלק בלתי נפרד מהתרבות שלנו. שיתוף פעולה מאוד מצליח. אין מה להשוות את המפגש הראשון שלנו איתם, ואת ההתקהלות והתכונה שהייתה, לבין החיבור המאוד מאוד איכותי שנוצר. תראו את השמחה שהם נכנסים, ועם זאת את השקט שנסוך בהם ברגע שהם כאן. אני גם רואה וגם שומע כמי שמלווה את הילדים על הדברים הטובים שזה עושה להם. על ההתקדמות שהם מרגישים, פתאום הילדים הולכים סקופים, שבא הביטחון העצמי, אז גם מצליחים להוציא את היכולות החוצה. הגדרנו את זה כפרויקט הדגל של המועדון, ואנחנו מקצים לזה משאבים, ואנחנו עושים ויתורים בהרבה מאוד מקומות שיכלו לקחת את הקבוצה הקדימה. זה באמת הזדמנות להגיד גם לביתר נורדיה תודה ואת מלוא הערכה על החיבור ועל הרצון ועל הדאגה לילדים. היה כיף. היה יום אחלה אימון, חוויה נורמלית, אחלה ביתר נורדיה.